הלל כתב ספר, כמו שבוב אמר. כמה מכם קראו את הספר? זה מצוין, זה הרעיון. הם יקבלו אותו, הם מחכים ש... הבנתי, בסדר. הם רוצים לקחת אותו מכסף של אחרים, לא היו... בדיוק. תורכים לקנות כשאפשר לקבל. כן, מתרגלים את הפרקטיקה. טוב, אז אני באמת התלבטתי אם אנחנו מניחים שאתם קראתם את הספר או לא, וקצת נקלקל לכם, אז אנחנו פשוט קצת נקלקל לכם אותו. כן. אילן, רק כדי שיכירו, תגיד איזה שתי מילים על עצמך. כן, וגיא, תגיד כמה מילים על עצמך, כי אני חושב שהפעולה שלך היא דבר ש... קצר, אני מאוד... אני מעריץ גדול של הדברים שאתה כותב, אומר, עושה. אז תתחיל אתה. תודה, אני פחות במרכז היום, רק נגיד. אז קוראים לי גיא מור, אני עובד במגזר הציבורי, אני עוסק במדיניות רגולציה וברגולציה. אני כותב על זה בבלוג ובפודקאסט שנקרא רגולטור, מעניין אתכם, תחפשו. תעקבו אחר, תקראו כל מה שאתה כותב. תודה להביא תובנות שהן רלוונטיות ופרקטיות. הלל, אליך. טוב, אני הלל גרשוני, ההשכרה האקדמית שלי לא קשורה למה שאני כתבתי עליו בספר, אני דוקטור לתלמוד. זה קשור אולי לדברים שאני כותב בעקיפין, על יחס בין יהדות לכלכלה, אבל לא על זה התכנסנו. אני עוסק בנושאים של מה שנקרא כלכלה פוליטית, זאת אומרת, הממשק הזה בין החלטות של ממשלה לבין ההשפעה שלהם על הציבור בעשור האחרון. אני כותב, לומד על זה הרבה, גם מרצה על זה, גם כותב על זה. ובסופו של דבר הדברים האלה התגבשו לכדי הספר הזה, כסף של אחרים, עוסק בנושאים האלה של עד כמה המדיניות מתערבת של הממשלה עוזרת ועד כמה היא מזיקה. אוקיי, אז זה הסיפה שלנו. בעצם מה שאנחנו הולכים לעשות, האמת שזה ממש נקודת ממשק בינינו, כי גם זה בעצם הדברים שעליהם אני כותב, זה להסתכל על מדיניות ממשלתית או כל מיני כיוונים שהממשלה מנסה לקדם ולראות האם זה עבד או לא, ואם לא, אז למה? ולא רק כדי לבקר בדיעבד, אלא כדי לראות האם יש איזה שהם סימנים מתרימים שאנחנו יכולים לקבל החלטות יותר טובות גם בעתיד. זאת אומרת, להבין למה דברים נכשלים, תוך שאיפה שאולי אנחנו נוכל לקבל את ההחלטות, להבין, לראות את זה עוד לפני. אז דיברנו קודם, עשינו איזו שיחה של הכנה, אמרנו שאולי נדבר על, ניקח איזשהו נושא אקטואלי דווקא, שדבר עליו מתוך הספר, ואמרנו שאולי נדבר על חקלאות, כי זה היה ככה בחוק ההסדרים, והיה לנו בשבועות האחרונים גם כמה החלטות שהתקבלו. כן. אז גם נושא שאני עסקתי בו, אני עבדתי בתחום החקלאות, עסקתי בו כמה שנים, אז בוא ספר רגע על מה התזה שלך, כן, על מדיניות בחקלאות בישראל. כן, אגב, אם כבר מדברים על משהו אקטואלי, אני חושב שגם עצם כל הסיפור של ביקור ביידן, אלפי החסימות שהיו, ואני לא בטוח שכולם היו מוצדקות, באמת עשרות אלפי אנשים שהחיים שלהם שובשו, וזה נובע מזה שהאנשים שמנהלים את הביקור, הם לא אלה שנפגעים ספציפית מזה שהם לא יכולים עכשיו ללכת לעבודה או ללכת למקום שהם רוצים. מה שחשוב להם זה בעיקר הכסת"ח. ואני חושב שזה נכון לגבי הרבה מאוד, כן, נקרא, מתערבים בכסף של אחרים, בחיים של אחרים, אז פחות רגישים למחיר שאנשים אחרים משלמים. אז חקלאות זה גם כן דוגמה כזאת, מכיוון שהחקלאות היא משהו שהוא מאוד, במדינת ישראל, בהרבה מאוד מדינות אחרות, אבל במדינת ישראל אני חושב בצורה די מיוחדת, זה דברים שיש רגולציה מאוד כבדה בתחום הזה, בעיקר מניעה של תחרות מבחוץ. יבוא, אז דיברתי על זה עם גיא, שבספר נתתי דוגמה את המכסים, אבל מכסים לא הדבר היחיד שמונע יבוא חופשי של פירות וירקות. יש תקנות הצומח שמקשות מאוד על יבוא של דברים. כן, תמיד יש צידוקים ללמה למשל לא להביא אננס עם הראש של האננס, כי בראש של האננס יש מזיקים, ואז אם נביא אותו לארץ אז אולי המזיקים יבואו ויהרסו את כל גידול האננס בארץ. אז אפשר להביא אננס רק אחרי שעורפים לו את הראש. עכשיו, זה נשמע מאוד הגיוני עכשיו, אבל אננס אחרי שעורפים לו את הראש, החיי המדף שלו מתקצרים בהרבה, והרבה, זה הרבה פחות
זה כבר לא יוצא משתלם כל כך להביא, הוא יוצא ככה יקר יותר. ולא בטוח שהרגולציה הספציפית הזאת באמת עוזרת לאנשים בישראל, שנגיד, אוקיי, אננס, זה לא כזה חשוב, אבל היא עוזרת לאנשים, קבוצה מאוד קטנה, שמגדלת את האננס, ולקבוצה הרבה יותר גדולה שאוהבת לצרוך את האננס, היא פוגעת בהם. עכשיו, רואים את זה לאורך כל הדרך בחקלאות. בסופו של דבר, החקלאות בישראל, מדובר על 2% או 1% מהאוכלוסייה שעוסקים היום בחקלאות. בעבר, החקלאים היו 80% מהאוכלוסייה, 90% מהאוכלוסייה. בישראל זה אחד מה... כמעט אין מי שעוסק בחקלאות, גם מי שבפועל עוסק בזה זה עובדים זרים. ועדיין יש הרבה מאוד סבסודים עקיפים, סבסודים ישירים, סבסוד של מים, הרבה מאוד עול שמוטל על כלל האזרחים בשביל לעזור לסקטור המסוים הזה. עכשיו, מה שדיברתי עליו בספר זה, ובעצם אמרתי, אוקיי, בואו נסתכל על הצידוקים שאנשים משתמשים בהם בשביל לומר למה צריך בכל זאת להגן על החקלאות, כן? כי חקלאות זה ערך. הייתי לאחרונה במפגש עם שר חקלאות, הוא אמר, כן, אני מאמין שחקלאות זה ערך, ולמרות זאת צריך לעשות דברים קצת להקל את זה. עכשיו, למה חקלאות זה ערך? זאת שאלה שצריך לשאול את עצמנו, כי בעבר, תחשבו 1,000 שנה אחורה, 2,000 שנה אחורה, אף אחד, אני חושב, לא הסתייחס לחקלאות בתור ערך. חקלאות הייתה פשוט דרך שבה אנחנו מתפרנסים. זה פשוט היה סוג של פרנסה, ערך במובן של, כמו שכל עבודה, לאדם צריך לפרנס את עצמו. אבל אם אנחנו מסתכלים על איך הסתכלנו בעבר על חקלאות, זה פשוט הייתה דרך להתפרנס, כמו דרכים רבות אחרות להתפרנס. אפשר, כן, קין היה עובד אדמה, הבל היה רועה צאן, אפשר לקרוא גם לזה חקלאות. אחרים היו לוטשי נחושת וברזל, אחרים היו תופסי עוגב. כל אחד התפרנס בדרך אחרת. אף אחד לא דרש באותם ימים שיגנו על החקלאות. כן, למרות שהיו אגב כל מיני איסורי יצוא אגב, לא איסורי יבוא. יש ביהדות איסורי יצוא על פירות, שמה ייגמרו הפירות בארץ. דווקא הפוך ממה שיש היום. אז בזמנים המודרניים אנשים אומרים למשל שחקלאות זה ציונות. דבר שהוא מאוד פופולרי לומר. ובאמת, חלק מהאנשי העליות שהגיעו לארץ, הם ראו בחקלאות איזה מין ערך כזה של מתוך תפיסה, נקרא לזה כמעט סוציאליסטית או סוציאליסטית לגמרי, מתוך הביקורת, שמתחו ביקורת על היהודים בגולה, שהם עוסקים במסחר, שהם לא עושים משהו ממשי. התפיסה של הנצרות, ובסופו של דבר גם של הרבה מאוד אנשים שהושפעו ממנה, הייתה שמסחר זה לא משהו שיוצר משהו, זה לופטגשפט. אז בואו נצטרכים לעשות עם שיעשה דברים בפועל, והאנשים מאירופה שהם לא היו מיומנים בעבודת אדמה הגיעו וניסו בפועל, ניסו לחקלט, ניסו לעבוד בחקלאות, וזה לא כל כך עבד להם, הפועלים הערבים עשו את זה הרבה יותר טוב מהם, אבל הם השתדלו והם התעקשו. היו אנשים ציונים אחרים, ז'בוטינסקי ואחרים, שאמרו, הבוז שלכם למעמד הסוחר לא במקום, ואני חושב ש... זה נכון שהיסטורית הרבה מאוד ציונים ראו בחקלאות איזה מין משהו כזה של צריך לשאוף אליו, אבל אני לא חושב שבמבחן התוצאה זה באמת עזר. דבר אחר שאומרים זה שחקלאות זה תופס שטחים. זה עוזר להגנה על גבולות המדינה. אז קודם כל, לא בטוח שבפועל זה נכון. יש לנו גבול ארוך אל מול מצרים, ואין שם כמעט חקלאות. יש לנו גבול ארוך אל מול ירדן, לא בכל זה שם יש חקלאות, ויש דבר כזה שנקרא הצבא, יש גבולות, וזה שומר עליהם. אם באמת נשתכנע שחקלאות באמת צריך אותה בשביל לשמור על הגבולות או בשביל לתפוס שטחים בתוך הארץ, אז הנכון הוא לעשות סבסוד ישיר של אותם מקומות ספציפיים. אבל אנחנו עכשיו מסבסדים את כל המדינה, רק בגלל התירוץ שאנשים שנמצאים על הגבול. זה נשמע יותר כמו תירוץ, כי באמת, ובאמת במקומות אחרים בעולם, גם כן, הסנטימנט הזה של לעבוד בחקלאות, של לתמוך בחקלאות, שהממשלה תתמוך בחקלאות עובד. וזה מגיע לנקודה שהיא חורזת לא רק בחקלאות, אלא בהרבה מאוד דברים אחרים. יש לנו קבוצה אחת שמאוד מאוד תנזק אם אנחנו, אם מדינת ישראל לא תסבסד אותה או תחסום תחרות בה. וזה נגיד ספציפית במקרה הזה, זה החקלאים. ויש לנו ציבור מאוד רחב שההפסד שלו הוא הפסד של אולי עוד 5 שקלים על קילו תפוחים, עוד שקל על קילו עגבניות,
הוא הפסד שהוא הוא ספציפית, הוא די זניח, שהוא לא עכשיו ילך ויתרח וילך לעשות לובינג בכנסת, וזה נקרא, הוא אפילו לחשוב על זה, מה שנקרא ברות רציונלית. הוא לא יתרח לחשוב על למה זה מפריע לו. וככה האנשים שיש להם האינטרס הרבה יותר חזק, משיגים את היכולת שלהם לקחת את החמישה שקלים האלה מכל אזרח. עכשיו תגידו, אוקיי, זה חמישה שקלים מכל אזרח, מה קרה? חמישה שקלים ביום. אבל זה אלה, ועוד אלה, ועוד אלה. ככה עובד שוד, כן? ככה גם שוד עובד, כן? יש מי ששודד, יהיו שודדים מוצלחים, שיכלו לקחת, לעגל את ה... אתם מכירים את הדבר הזה? שיהיו מעגלים את התשלומים שהגיעו, נגיד, מביטוח לאומי, והעבירו את זה אליהם, אף אחד לא שם לב, והם התעשרו. זה לא דבר שהוא צודק, לא דבר שהוא מוסרי, בסופו של דבר זה דבר שהוא פוגע בכל המשק כולו. אז זו דוגמה אחת. אבל אני חושב שהיא מקרינה על הרבה מאוד דברים אחרים. אוקיי, אז בואי נקרא רגע את החקלאות. אני רוצה רגע להקשות עליך. אם מחר בבוקר מבטלים את כל התמיכות, העקיפות, את כל ההגנות על החקלאות, ואין לך מחר חקלאות בישראל, אז האם אתה מרוצה? האם אתה חושב שזו תוצאה שבעיניך מרוצה? ובוא תתייחס גם לשני דברים. אחד, אתה לא מגדל פה את המזון שלך. חקלאות, אגב, זה עוד דברים. זה גם כותנה, דברים כאלה. אז אחד, אתה לא מגדל את המזון שלך בארץ בכלל, או כמעט בכלל. שנית, כשתיסע במדינה, אז בין עיר לעיר אתה תראה סוג של שממה, עשבים כאלה, אף אחד לא יגדל שם כמעט שום דבר, כי זה מה שאנחנו רואים. זה הפרדסים שאתה רואה בשרון, זה השדות שאתה רואה באזור השפלה ולכיוון הדרום. אז גם ההיבט הסביבתי והמרחבי, וגם ההיבט של... לא, באמת אתה לגמרי בסדר עם זה, שלא נגדל פה מזון בארץ? כן, אז קודם כל, כמה דברים. קודם כל, זה לא משהו שעומד לקרות גם ככה, זאת אומרת, גם נגיד ניו זילנד עברה מהפך מאוד גדול של ביטול תמיכות בחקלאות, והחקלאות שם פורחת. זאת אומרת, צריך להבין שלא כל דבר שהמדינה מפסיקה לתמוך בו, אז הוא נעלם, כן? מה קרה שם? מה שקרה שם, שהחקלאות התייעלה, והם הלכו על הדברים שיש להם יותר יתרון יחסי, ושהם יודעים איך לעשות אותו. זאת אומרת, הכוח האדם קיים, הקרקע קיימת, רק שהממשלה לא מתערבת, אז דברים יכולים לעשות זה. למשל, שמעתי שיחה של ישראל הראל, שהוא היה מה... לא ישראל הראל, סליחה. מי זה היה שכתב את הספר להפריט? כן? אוקיי. אז הוא אמר, מה אני עושה? כן, מקיבוצניקים הגדולים. אז הוא אמר, אנחנו מגדלים... גידולים חקלאיים שעולים הרבה כסף, אני לא זוכר את הדוגמה שהוא נתן, והם לא צריכים, אין שום צורך להסמך על המדינה. ישראל היא מעצמה טכנולוגית, יש לה כוח אדם איכותי מאוד, וזה היתרון היחסי של ישראל בגידולים חקלאיים. אז קודם כל, מבחינה מציאותית, זה לא שאם נפסיק את התמיכות, הארץ תהיה בלי שום חקלאות. אבל צריך להוסיף עוד כמה רבדים. רובד אחר הוא שחקלאות, אם תשאלו אנשים מהירוקים, היא לא דבר שהוא נחשב דבר ירוק במיוחד. ירוק במובן של, כאילו, בעד הטבע, כן? אקולוגי, כן? זה בעצם פגיעה משמעותית באדמה, זה פגיעה משמעותית בנוף לפעמים, זה פגיעה בחי ובצומח. אין לי בעיה לעשות את זה אם זה עוזר לבני האדם. אבל אם זה לא עוזר לבני אדם, אז עדיף לשחרר כמה שיותר אדמה חקלאית מעובדת לטבע. זה אגב דברים שקורים נגיד בארצות הברית. בארצות הברית יש פחות ופחות שטח חקלאי מעובד, בגלל השכלול באמצעים ובטכנולוגיה, ויותר ויותר שטח שחוזר לטבע. לטבע, לא סתם כלום, אספלטו, זה טבע שבעצם נקרא לזה טבע בראשיתי, או טבע שהוא משני, אבל הוא קיים. זה לא שממה שאין בה כלום. אז צריך לשים גם את זה. עכשיו, לגבי משהו שרמזת אליו, שלא התייחסתי אליו, אחד מהטיעונים לגבי חקלאות הוא שאנחנו, אם אנחנו לא נגדל אצלנו את האוכל, אז אנחנו, כן, אם יהיה מצור, אז נקבע ברעב, כן? אז קודם כל, אם יהיה מצור, אז לא יהיה לנו נפט ולהניע את הטרקטורים, אם יהיה מצור, לא יהיה לנו, אגב, לחם, הנה, אנחנו כמעט לא מגדלים חיטה בארץ, והחיטה שמגדלים בארץ היא לא טובה ללחם, כן? אז זה בפועל לא דבר שהוא קיים, מישהו עשה איזשהו חישוב של, אפשר לגדל את כל החיטה שאנחנו צריכים בארץ, רק צריך שאנחנו נפסיק לצרוך כל כך הרבה לחם, ונפסיק
לזרוק כל כך הרבה אוכל, ונפסיק, ונאכל משהו שהוא לא כזה פנסי, אבל העיקר ש... זאת אומרת, בואו נחיה בצנע, והעיקר שנאכל משהו שגדל בארץ. זה אידיאולוגיה של עוני. עכשיו, אין אף מדינה בעולם שחיה רק מתוך עצמה. זה, זאת אומרת, בעבר זה היה קרה. בעבר היו כפרים שהם יכולו, הם גידלו את האוכל של עצמם, והם אכלו משל עצמם. זה היה ממש, הרבה מאוד אנשים היו בתת תזונה בגלל זה. המסחר הוא בדיוק מה שמאפשר לך את החופש הזה. עכשיו, מה יקרה אם תהיה מלחמה ונתקע בלי פלפלים צהובים? אז לא היה לנו פלפלים צהובים, תחשוב שלא על כל דבר. אז אולי אתה רוצה לשמור עתודות אסטרטגיות של מזון מסוים, של משהו ספציפי, אז תצביע לי על מה. אבל עם לחם אנחנו, אין לנו יכולת לגדל, ועם דברים שהם בסיסיים, אז אין לנו יכולת לגדל, אז אין לזה באמת תוחלת של ממש. אם יהיה איזשהו מצור כזה, אגב, היינו במלחמות. זה לא דבר שהוא היפותטי. לא שזה לא קרה, תמיד נשמחנו על יבוא. אגב, הנה, רוסיה, ברית המועצות, גם היא באה חיתה מארצות הברית, עם כל המעצמה החקלאית שהכל היה זה. אפילו מהאוהבת הגדולה שלה. אז ככה זה עובד. אז להגיד, בוא נאמר, זה יותר תירוץ מאשר, או איזה מין משהו שחושבים עליו לא יותר מדי לעומק, מאשר משהו שבפועל אפשר להסמך עליו. אוקיי, שאלה אחרונה רגע לסיפור של החקלאות. דיברת על זה שבעצם התמיכה או ההגנה על החקלאות היא עקיפה, זאת אומרת, אתה אומר שחוסמים תחרות, ואתה אומר שאם כבר הדרך, זו תמיכה ישירה, בעצם מה שהממשלה והכנסת סיכמו לעשות ממש לאחרונה, זאת אומרת, לתת לחקלאים כסף ולא להגביל או לצמצם לפחות המגבלות על תחרות ועל יבוא. כן, טוב, קונה את זה? כן, יש. קונה את זה, זו ההמלצה באמת של ארגון ה-OECD, זה המקובל באירופה. ובוא נאמר, בין שתי החלופות זה בוודאי עדיף. זה עדיף גם כי זה גלוי. אז אתה רואה שאתה מסבסד, ואז אתה יכול כבר, זה יכול לעלות לדיון ציבורי ולהגיד, אוקיי, האם באמת זה שווה לנו הדבר הזה. וזה גם מכיוון שהסבסוד העקיף, הצורה הזאת של חסימת תחרות, היא גורמת לנטל בעיקר על השכבות החלשות, שהן אלה הירקות והפירות הן חלק הרבה יותר, אחוז הרבה יותר גדול מההוצאות שלהם, וכשזה עובר לסבסוד ישיר, אז זה יכול להתפרס באופן יותר שווה על פני כולם. אנחנו מקווים לפחות ששכבות חלשות אוכלים פירות וירקות. זה חלק מהסיפור, הם פחות אוכלים אולי גם בגלל שהמיסים, המכסים כאלה גבוהים. אני רוצה לגלות לכם משהו, כי לא קראתם את הספר שאתם לא יודעים. הספר הזה באופן בעיניי מפתיע, הוא אמנם נקרא כסף של אחרים, אבל הוא לא כל כך עוסק בכסף שהממשלה מחלקת. שזה דבר שאמרתי לך גם, מאוד מאוד נגע לליבי. כי הרבה מהזמן אנחנו מדברים על תקציב המדינה, או על מיסים של ממי לוקחים מיסים, ולמי נחלק. אז תתנו לחרדים, אל תתנו לחרדים, תתנו להתנחלויות, תתנו לזה. ובאופן אישי, הדבר שאני רואה כל הזמן, זה שזה חלק יחסית קטן מהמדיניות הממשלתית. בסוף, לא יודע כמה אתם מכירים את המבנה של תקציב המדינה, אבל תקציב המדינה הוא בנוי מאיזשהו תקציב בסיס, שזה בערך 90% מהתקציב, לא משתנה באמת, והשינויים הם בערך ב-10% מהתקציב. כי אם תחשבו על זה רגע, זה לא שכל פעם כשיש ממשלה חדשה או כנסת חדשה, אנחנו פתאום מפטרים 50% מהמורים, או סוגרים 50% מהפעילות של צהל. רוב הדברים ממשיכים להתגלגל. אז הסיפור הוא די בשוליים, השינויים שגם כשאומרים, התחלפה ממשלה, הייתה מהפכה, ממשלת שינוי, ממשלת כזה. אז הכסף שהממשלה מחלקת הוא חלק די קטן. הרבה ממה שהממשלה עושה, זה שנקרא רגולציה. זאת אומרת, אני קובע כללים של מה אסור, מה מותר, ואיך אמורים להתנהג, והדברים האלה עולים כסף. אם אני אומר עכשיו שאסור לייבא לישראל, לא נתתי לאף אחד כסף, גם לא לקחתי מאף אחד כסף, אבל לא נכנס מזון לישראל, למשל, כמו בדוגמה של הלל. עכשיו, מה מעניין פה? מדברנו על הכסף של אחרים, אבל כמעט לא תמצאו התייחסות, למשל, לתקציב המדינה, באמת לחלוקה של כסף של אחרים. אבל, וזה החלק המעניין, שבעצם אתה מדבר המון על כסף של אחרים. כי אם אני מדבר על מערכת הבריאות ואיך, לאיזה רופא אני יכול ללכת ואיזה רופא אני לא יכול ללכת, זה כסף של אחרים. ואם אני מדבר על מחזור, אני מדבר על תעשייה, אני מדבר על חקלאות, אז בלי להוציא שקל מהכיס, נגעתי עמוק בכיס שלכם. וזה דבר אולי שאנחנו מפספסים. כי בממשלה, אם אני רוצה להוציא כסף, אני צריך לעבור שרשרת של אישורים. אבל אם אני רוצה לקבוע כלל שאומר, מאחר כולכם חייבים ללכת עם, לא יודע, אבטיח על הראש, כל מה שאני צריך זה דף ועט ולכתוב את זה, ואני מוציא. זהו. אני לא צריך לעבור את החשב, אני לא צריך לעבור בכנסת, לא צריך חוק תקציב, אין חוק תקציב, אין ממשלה.
אנחנו בשיתוק. מעולה, אני מוציא את הנוהל הזה, בום, כולכם חייבים. ואם לא, עונש וכנס. זה מאוד מאוד קל להוציא רגולציה, ויש לנו המון מאלה. דווקא תקציב, אנחנו יודעים דווקא לספור אותו, כמו שאמרת על, על תמיכות ישירות. אז אולי אתה גם... כן, בהקשר הזה באמת, קודם, שני דברים אני רוצה להעיר על זה. אחד זה שקראתי לזה כסף של אחרים, אבל אני קצת חושש מהזיהוי של כלכלה עם כסף, כן? זיהוי שהוא מאוד פופולרי. כסף הוא פשוט אמצעי לתת לנו איזושהי מדידה על מה חשוב לנו ומה פחות חשוב לנו, באופן מה שנקרא שולי. אבל בסופו של דבר זה יותר חיים של אחרים. זאת אומרת, כל הדברים האלה מתרגמים לעד כמה אתה צריך לקום ולעבוד יותר קשה בשביל להתפרנס. עד כמה החיים שלך נפגעים. וזו התערבות הרבה פעמים באיך שאתה פועל. הכסף הוא פשוט איזשהו לפעמים סימן, לפעמים אמצעי, לסמל את זה. זה דבר אחד. דבר שני, אני באמת מסכים כאילו, לגבי הנושא הזה שההתערבות או הרגולציה היא הרבה יותר חשובה. אפילו ודאות של רגולציה לעומת אי ודאות של רגולציה. אם אתה לא יודע אם פקיד יחליט כן לאשר לך או לא לאשר לך, זה הרבה יותר משמעותי לגבי, פשוט תן לי רשימה של כללים ואני אדע מה לעשות, כן? אם יש לי עכשיו חסימות, אז אני רוצה לדעת איפה בדיוק יהיו חסימות, ואז אני אוכל לתכנן את המסלול שלי, לפחות תגיד לי איפה. ואל תגיד לי, אוקיי, תסתדר, ואז אתה מוצא את עצמך תקוע. איפה ומתי? תן לי את זה, אז זה אחד מההבדלים בין רגולציה, נקרא לזה רגולציה טובה לרגולציה מזיקה יותר, זו שאלה אם אתה, דיבר על זה פרידריך הייק בחוקת החירות, זו שאלה עד כמה אתה נתון לשיקול הדעת של פקיד, שנשמע טוב. שיקול דעת זה נשמע טוב כי זה הרי אתה צריך לדעת מה עומד מולך, ואז בוא נחליט, אבל אם זה בוא נחליט, אז הדברים הולכים ומשתבשים. בהקשר הזה יש סיפור שסיפר מייק מנגר ב... פודקאסט שאני מאוד ממליץ, איקונטוק, סיפר אותו, אני חושב, 3 פעמים, משם מישהו שאני לא זוכר מי, על כפר כזה שנקרא כפר הצדק, שאתה מגיע, הגיע אליו איזשהו אורח מבחוץ, ונהג ברכב ועובר איזשהו צומת, ואז עוצר אותו שוטר, הוא אומר, אדוני, שמת לב, מה עשית? אז הוא אומר, מה עשיתי? אז הוא אומר, אתה עברת עכשיו את הצומת, הוא אומר, כן, הוא אומר, אתה לא ראית שהיה שם רכב אחר שהוא גם כן שם, אומר, בסדר, אבל זה היה פנוי, עברתי, אומר, לא, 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 אצלנו, זה לא עובד ככה. יש, הוא קיים, הוא ננסה לעבור פה, אתה צריך לעבור מפה. מה שאתם צריכים לעשות זה לרדת כל אחד מהרכב, לדון אחד מול השני, לראות למי יותר חשוב ומי יותר צודק שהוא יעבור קודם, לערוך את הטיעונים אחד מול השני, ומי שיותר צודק הוא זה שיעבור קודם. זאת אומרת, לא, אתה בטח צוחק, אדוני השוטר. אני רואה, אני חשבתי להעביר אותך ככה בלי, רק עם הזרה, אבל אם תמשיך כאן, אני אתן לך כנס. אז מה הנקודה? הנקודה היא שכשאנחנו מגיעים לרמזור, אז הרמזור מאוד טיפש ומאוד לא צודק. אני מאוד חשוב לי להגיע עכשיו לערב שאני רוצה להגיע אליו, או לבקר את סבתא שלי, והבן אדם ההוא שנמצא שיש לו רמזור ירוק, הוא סתם עובר בשביל לנסוע, לטייל בשום מקום. אם אנחנו הולכים, אם היינו צריכים שהרמזורים ילכו לפי שיקול דעת, זה היה הרבה יותר רגיוני. היינו יורדים כל פעם, ודנים, ורואים ספציפית האם לא יותר צודק שהוא יעבור, או לא יותר צודק שהוא יעבור, וממשיכים הלאה. כמובן זה היה לוקח לנו 10 דקות במקום 2 דקות לבן אדם שהרמזור אדום לו, אבל זה היה יותר צודק. אז הרבה פעמים הרגולציה היא כזאת, היא רגולציה של... אוקיי, אתה שולח את הבקשה לאישור, ואז אני אחשוב אם זה מתאים או לא מתאים. אז אני לא יכול לתכנן כבעל עסק שום דבר, אני לא יכול לבנות שום דבר על בסיס הדבר הזה, מאשר אם תתן לי כללים, אפילו אם הם נוקשים, אפילו אם הם לא פיירים, אבל לפחות שאני יודע שהם, אני יודע מה הם מראש. וזה מתקשר לאחד הפרקים הראשונים, מדבר על הסיפור של שוק חופשי ואיך הוא עובד. שלום אחותי. זה הסיפור של, תמיד לוקחים מדינות, כן, אלה מדינות יש בהן יותר חופש, אלה פחות חופש. הרבה פעמים מדברים על, נגיד, הנה באמריקה היא הקפיטליסטית, גם כן יש פיקוח על שכירות, גם כן יש לא יודע מה, ואז מכאן שזה צודק, היא אמריקה הקפיטליסטית. זאת אומרת, מדביקים שמות במקום להסתכל על המהות, מה קורה שם. ומה שהם מגלים זה שאם מסתכלים על מדדים של חופש כלכלי, של כל מיני ארגונים, כמו מכון הריטג' או פרייזר, רואים שמדינות סקנדינביה, שתמיד מדברים עליהם בתור סוציאל דמוקרטיה, כי הן גובות הרבה מאוד מיסים, ותמיד מסתכלים על המיסים,
בתור הדבר שהוא זה שמאפיין, אז זה נמצאות די גבוה במדדים של החופש הכלכלי. מקום 10, 11, 12, אנחנו נזרק במקום 35, לתת לכם את הפרופורציות. ארצות הברית עכשיו, נגיד ב-Heritage, נמצאת, אני חושב, ב-24. זה פחות או יותר, זה בראש המדדים שם נמצאות מדינות כמו סינגפור, כמו ניו זילנד, שווייץ. למה? אלה מדינות שיש בהן רגולציה הרבה יותר פשוטה, הרבה יותר ברורה. מדינות ששומרים בהן על החופש הקניין שלך בצורה הרבה יותר נוחה. שבשביל לבנות שם בתים אתה לא צריך לחכות 5 שנים רק בשביל לקבל את האישור להקים את הבניין. וכל הדברים האלה מצטברים לכדי המצב שבו אנחנו נמצאים היום, שהוא מדינה שהיא מאוד מסגשגת בהייטק, אבל בכל מובן אחר לא כל כך. כן, אגב, הסיפור הזה של מדינות סקנדינביה, שיש מאבק וויכוח על האם הן סוציאליסטיות או לא סוציאליסטיות, שימו לב שזה תמיד משיכת חבל על תקציבית ועל גודל המגזר הציבורי, ולא על הרגולציה שמוטלת על הציבור, וגם אגב לא על הרגולציה או על הבירוקרטיה הפנימית שמוטלת על המגזר הציבורי, של האם הוא גמיש, האם הוא יעיל, האם קל להיכנס, האם קל לצאת, האם קל לחלק כסף או לא. זאת אומרת, זה תמיד מדבר על כמה כסף יש לי ולא על איזה פעולות אני יכול לעשות. אני פרסמתי אצלי בבלוג לפני איזה 4 שנים פוסט שנקרא כולם מדברים על תקציב, אף אחד לא מדבר על כסף, כי בסוף המדינה יכולה לחלק רק את התקציב של המדינה, שזה 0.5 מיליארד שקל בגדול, אבל כלל הפעילות במשק בישראל, זאת אומרת, כל התמ"ג שלנו זה בערך פי 2.5, פי 3, אם תחשבו גם על כל הפנסיות שלנו, שזה טריליונים, זה הרבה הרבה יותר כסף. זאת אומרת, מה שהממשלה באמת יכולה לחלק לנו במסגרת התקציב, זה די מעט בהשוואה למה שהיא יכולה לאפשר או לעודד או לקלקל. אז הסיפור של כסף הוא משמעותי. בואו נדבר על תחום שהוא אין בו כמעט השקעה ממשלתית, או זה לא המשחק המרכזי, וזה מחזור. כי אני קראתי את הספר, אני רוצה לספר לכם משהו, הלל נגד מחזור. למה אתה כזה אדם נורא? כן. למה אני שונא עניים? למה אני שונא פלסטיקים? למה אתה אוהב פלסטיקים ולא אוהב אנשים? שונא צבי ים. למה אתה שונא צבי ים? כן, כמובן, כן, מחזור כשלעצמו היא פשוט פעולה אנושית שאנשים עושים אותה אם זה משתלם להם, בלי לעודד אותם. כן, יש מפעלים שיש בהם מתכת, הם לוקחים את המתכת והם מחזירים אותה, כי זה פשוט משתלם להם. הרבה יותר, זה עולה הרבה יותר מבחינה אנרגיה להפיק, נגיד, אלומיניום מהקרקע, מאשר לקחת אלומיניום קיים ולהפוך אותו בחדש לאלומיניום, והתוצר הוא תוצר טוב. פלסטיק לעומת זאת, כיוון הוא הפוך. בפלסטיק, מאוד מאוד זול לייצר פלסטיק, זה מבחינה אנרגטית לא עולה הרבה, ואיך אני יודע שזה לא עולה הרבה? כי תסתכלו על כמה עולות הכוסות החד פעמיות, לא כולל המס, שעכשיו שמו עליו, הם לא גרושים לכל כוס. וזה כולל את כל הייצור וההובלה וההולכה וכל הקופונים שאנשים גוזרים באמצע, זה עולה כמעט כלום. כי זה תוצר לוואי של זיקוק של נפט, אפשר, כאילו בפעולות יחסית פשוטות אפשר לייצר את המוצרים האלה. אז זה לייצר מראש לא עולה הרבה כסף. אגב, זה לא שאם תפסיקו לייצר את הפלסטיק, אז יפסיקו להוציא נפט מהאדמה. זה לא עובד ככה, זאת אומרת, זה תוצר לוואי. זאת אומרת, בוא נאמר, זה יותר, מהבחינה הזאת זה יותר ירוק, כי זה מנצל יותר טוב את הדברים האלה. אבל אנשים חושבים על זה בצורה שהיא לא דווקא כזאת. אז זה בצד של הייצור. בצד של המחזור, שוב, אם אנחנו חושבים על זה באופן תמים קצת, אולי ילדותי, מחזור זה נשמע טוב. כי אתה לא משתמש וזורק. משתמש וזורק זה נשמע שאתה לוקח משאבי טבע וזורק אותם לפח. בפועל זה מה שאתה עושה. לעומת זאת, מחזור זה נשמע שאתה לוקח משאבי טבע ואז משתמש בהם עוד פעם. זה מין פרפטו מובילה, זה נשמע כאילו זה too good to be true אפילו, וזה באמת too good to be true. וזה לא באמת ככה. אז מה קורה כשאני ממחזר? אוקיי, אז קודם כל מה קורה כשאני ממחזר? כן, אני לוקח את הבקבוק ואני שם אותו בסל המיוחד. קודם כל, עצם הפעולה של ההפרדה לפעמים לוקחת לזמן יקר, והזמן גם כן הוא דבר שהוא עולה כסף והולך לאיבוד ולא שב. אבל אחר כך מגיעה המסעית,
מיוחדת בשביל הבקבוקים האלה, לאסוף אותם. אגב, יש אנשים שממש הולכים ומחכים בתואר עם האוטו מונע רק בשביל לשים את השני בקבוקים. הייתה כתבה לא מזמן בזמן הירוק ושל יפת גליק, של אנשים שאין להם מחזורית בירושלים, אז הם לוקחים את האוטו למבשרת ציון בשביל למחזר את כל הבקבוקים שהם אספו למשך השבוע. הם נוסעים רבע שעה הלוך, רבע שעה חזור, מזבזים דלק, שורפים זה, מזהמים את הכביש, בשביל לשים את הבקבוקים במחזור. עכשיו, כל המסעיות שבאות ואוספות את הבקבוקים, כמובן גם אין מזהמות, המחזוריות עצמן שתפסות שטח גם כן, שעכשיו יש איזה קמפיין להחזיר אותם, גם כן מחרות את הכבישים. אחר כך, בוא נניח לרגע שהיה פה מפעל של מחזור בארץ, אין מפעלי מחזור בארץ כמעט של בקבוקים. בדרך כלל לוקחים את ה... תלוי, יש שניים, מתחילים... בונים עכשיו, כן, זה נסגר, ואז פתחו. לוקחים את הבקבוקים, וכמובן כל התהליך של להפוך אותם, הופכים אותם לפתיתים כאלה של... פתיתים כאלה של פלסטיק, פט. זה גם כן לא דבר שהוא בלי פליטת מזהמים, ואחר כך צריך לשנע את זה, ולהפוך מזה את זה לאיזשהו חומר, שהחומר הזה הוא כמובן, הוא הרבה פחות איכותי, ממה שאנחנו, אנחנו אי אפשר להכין, כאילו, הבקבוקים האלה שאתם שותים מהם, הם לא בקבוקים שאפשר לעשות ממשהו ממוחזר, ואם אגב, אפשר, זה... אגב, השימוש הכי גדול בפלסטיק ממוחזר שאנחנו רואים היום בבקבוקים, אם אתם קונים, כולנו, קונים פירות וירקות בסופר, כן, מהסיבוב הקודם, אז יש לפעמים, כמו סלסלות כאלה של פלסטיק דק, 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 זה הפלסטיק הממוחזר. את הפלסטיק העבה הטוב שאתם קונים במקסטוק, וזה פלסטיק יד ראשונה מסין. כן, אז זה תוצר שהוא די גרוע, אגב, בדרך כלל מה שעושים בארץ זה משנים את זה לטורקיה או למקומות אחרים, וטורקיה זה במקרה הטוב, שוב, על גבי אוניות, מאוד ירוק ואקולוגי. זאת אומרת, אם מסתכלים על זה מנקודת מבט ירוקה בלבד, תעזבו את שאלות המחיר, אתה שואל, איך ירוקים יכולים לתמוך בדבר כזה? ובאמת הרבה מאוד ירוקים, אם תשאלו אותם ככה, ביני לבינך, הם יגידו, אתה יודע מה, באמת, עדיף לא למחזר, עדיף לא לצרוך. אוקיי, בהצלחה אם לא לצרוך. אגב, אבל יש אנשים שקונים באמת בקבוק כזה מתכת, והוא מחזיק להם במקום שבוע או חודש, שנה. כן, אבל יש סיבה שהמציאו את הפלסטיק. יש לזה סיבות, גם מבחינת מחיר, גם מבחינת סטריליות, זה לא דבר שהוא כל כך... רגע, אבל אם אני רוצה לקנות כזה בקבוק, אני יכול. כאילו, בהצלחה, אין לי בעיה. אתה בסדר עם זה. אם אתה שואל אותי בתור הרב שלך, אז... לא, עכשיו, אז אם מסתכלים על זה, אפילו מבחינת, אפילו מנקודת מבט ירוקה, אתה שואל, מה קורה פה? מה זה השיגעון הזה, כן? איך הדברים הגיעו? וכמובן, אנשים לא היו עושים את זה מרצונם סתם. כאילו, יש אנשים שהם היו משוגלים דבר, ואז הם היו מחפשים מחזוריות והם לא היו מוצאים, כי אף אחד לא היה תורח לשים להם מחזוריות, ואף אחד לא היה תורח לשלוח להם מסעית ולשלם לנהג שיביא את הדבר הזה. אגב, יש אמירה שמחזור הוא טוב כי הוא מוסיף ג'ובס. בארצות הברית, אגב, זה מאוד פופולרי. מוסיף ג'ובס. מה שרואים ומה שאין רואים. זה ממש קלאסי, כן, מה שרואים, מה שאין רואים, שאמר פדריק בסטיה, כן, זה מוסיף מקומות עבודה גרועים במקום אחד, במקום לשחרר את אותם אנשים, לעשות דברים יותר טובים בחיים שלהם, אבל באמת, זה ממש קלאסי. קשה לי מאוד לראות את היתרונות במחזור, כאילו בסבסוד של מחזור. אם זה מועיל או משהו כזה, בסדר, אבל אם זה לא מועיל, אין לסיבה. עכשיו, אגב, אמירה של, כן, מה יקרה אם נטמין את הפלסטיק, ואז ייגמר השטח במטמנות. אז קצת פרופורציות. קודם כל, הפלסטיק לא הדבר שמזהם במטמנות. בגדול, יש שם חומרים הרבה יותר רעילים, מסוכנים, היינו בסיור במטמנה, ראינו שם את זה. זה לא שהפלסטיק הוא מה שגורם לנזק, כאילו, עלול לחלחל לתאום. אגב, מטמנות מאוד מטופנות. נגיד אבל שהם בכל זאת עלול לדברים, כן, אבל אין מה לעשות. אנחנו מייצרים המון המון זבל. אבל הפלסטיק הוא אחוז יחסית קטן, והפלסטיקה שאנחנו ממחזרים זה אחוז בכלל שולי. עכשיו נדבר על מקום, כן, נגמר המקום בכדור הארץ. אני ראיתי כאן בספרי ילדים של, כספרי ילדים, ספרי לימוד, תמיד זה יוצא בספרי לימוד, מין ציור כזה של כל כדור הארץ מתמלא בזבל. עכשיו בואו נדבר במספרים. אם שואלים, כן, היה דוח של מבקר המדינה עכשיו, נגמר המקום, נגמרו המקום להטמין זה. למה נגמר? כי משרד להגנת הסביבה לא מאשר, פתיחה והרחבה של מטמנות. אז נגמר, כי לא תורכים לאשר, כי הטמנה זה רע. אבל מדובר, לפי הערכות של המשרד להגנת הסביבה, נגיד, עד שנת 2040, משהו בין 2,500 ל-4,000 דונם.
לכל הזבל הנוסף, להרחבה. זה המספרים שאומרים. עכשיו, תגידו, זה הרבה, זה קצת. בואו נסתכל במספרים. מדינת ישראל 21 מיליון דונם. בדרך כלל ירוקים, יש להם עכשיו תעמולה שאנחנו מאוד אוהבים את הפאנלים סולאריים. אז אתם מכירים תחנת כוח באשלים הסולארית, שהיא מפיקה 250 מגה. המראות שמחממות. כן, יש שם גם מראות שמחממות את הדוד למעלה ועושים איזה מין משהו מבהיק, וגם יש שם פאנלים סולאריים, יש שם הכל. זה מסתרע על פני שטח של 30,000 דונם. וזה רק 250 מגה. זאת אומרת, פתאום אנחנו לא דואגים שיגמר המקום בכדור הארץ, פתאום זה בסדר. אין שום בעיה, בואו, חופשי, תתחרו על כל המדבר. אבל המטמנות, זה כבר לא. זה הרבה מאוד חשיבה בעיניי, היא דמיונית, וגם כבר אתה בתוך עצמך. אז הרבה אנשים שואלים אותי, רגע, שנייה, נו. יש פה כל כך הרבה אנשים חכמים בעולם, כאילו, רק אתה יודע את זה? איך זה שכולם לא רואים את האור כמו שאתה רואה? מה הסיפור פה? אז הסיפור פה מתחלק לכמה דברים. קודם כל, כמו שאמרתי, אם תשאלו את האנשים הספציפיים, אז הם יגידו לך, סיפר סיפור שסיפר, אני חושב, נראה לי זה היה מייק מנגר, שהוא אמר שהוא היה בכנס של מחזור, והזמין אותו בתור האיש הרע, והוא בא ודיבר על זה שמחזור הוא לא עוזר, והוא זה, והוא סיפה שהם יצעקו עליו או משהו כזה, אז כל הם מסתכלו, הוא אומר, כן, אנחנו יודעים את כל זה, אבל אם נגיד את זה בציבור, אז הסמל הזה, אנחנו רוצים לשמר את הסמל הזה שעוזר לנו, אז לכן אנחנו לא תורכים, זה ברור לנו שזה לא משהו שהוא עוזר לכדור הארץ או משהו כזה. אם תשאלו את האנשים שעוזרים את זה, אז מין, נקרא לזה סוג של שגעת קולקטיבית. למה? כי יש אנשים שהג'ובים שלהם הם תלויים בדבר הזה, ויש אנשים שפשוט נוח להם. ניסיתי לשאול, אגב, את יפעת קליק, הכתבת של כאן 11, שוב ושוב, למה? כאילו, היא ממש עושה קמפיין על יוחזרו מחזריות וזה. שאלת, אוקיי, תסבירי לי, למה מחזור עוזר? במה? והיא לא עונה בכלל, היא לא תורחת לענות. עכשיו, למה? כי זה כבר הפך כבר סוג של פולחן דתי, של לעשות משהו לטובת כדור הארץ, כי אחרת מה נעשה? אז זאת הבעיה בעיניי שחושבים באופן לא רציונלי. אז רק כדי לחדד, אני חסיד של מבחן עלות תועלת. אם עכשיו, אמרת נתונים, אנחנו מוצאים שהתועלת ממחזור של פלסטיק, או של חלק מהפלסטיק, זה משתלם. בזמן, בכסף, בשטח, בזיהום וזה, אתה קונה? בטח, הטענה שלי היא שחישובי עלות תועלת, כשהם נעשים על ידי כל אחד ואחד מהאנשים, הם מעולים. אנחנו עושים אותם כל הזמן, חישובי עלות תועלת. למה אני מדגיש את הדבר הזה? כי יש חישובי עלות תועלת שנעשים על ידי משרדי ממשלה. נגיד, האם המטרו עוזר, הוא עולה 100 מיליארד נגיד, או 250 מיליארד שקל, כן? האם הוא עוזר, הוא מזיק? אז מתחילים לעשות כל מיני חישובים, שהם בעיניי חישובים סתם, כאילו, אין לך שום יכולת באמת לדעת שזה יקרה. למה? כי מי שמחשב את זה לא נושא בעלות של זה, הוא לא מי עם skin in the game, הוא לא מי שיפגע מזה אם החישוב שלו לא יהיה מדויק. יותר, הרבה פעמים יש לו איזה מין מטרה להגיע למשהו, והוא צריך לעשות משחק המספרים בשביל שזה יגיע לשם. לכן חישובי עלות תועלת שהם על נייר, בלי שאתה נושא באחריות של זה, אני מסתייג מהם. לפעמים אתה חייב לעשות אותם, אבל כמה שפחות עדיף, כמה שיותר טוב שחישובי עלות תועלת יהיו כל אחד ואחד בעצמו. אם למשל אתה יודע ששווה לך בתור מפעל למחזר את הפסולת שלך, אתה עושה, מעולה, אני לא צריך להגיד לך שום דבר. מה שכן, אני אוסיף פה כוכבית אחת. יש דבר שנקרא, שפה, כן, החצנות. להטמנה יש החצנות. בלי בעלות תועלת משתלם להקים מפעל שמזהם את האוויר, ואני מוכר סושי, ואנחנו מרוויחים מזה, אבל אני מזהם את האוויר של תושבי ירושלים. כן, אז יש דבר שנקרא החצנות. בעלות תועלת שזה משתלם. נכון. אני מוכר סושי, עולה לי 20 שקל לייצר, אתם קונים ממני ב-50. פיקס. אתה, אותך אני מזהם ב-100. כן, להמשיך? כן, אז בהקשר הזה, הרי מאיפה הגיעו הרגולציות, כן, למיניהן? מהדבר הזה שהרגולטור אמור להיות מין נציג של הציבור השלילי, הצד השלישי שנפגע. בתיאוריה, לפעמים בפרקטיקה זה עובד, אבל הרבה פעמים זה סוטה הרבה מעבר למה שזה היה. זאת אומרת, בוא נאמר ככה, אידיאלית, להקים מפעל באיזשהו, נגיד הייתי בא ורוצה להקים מפעל בחיפה. מזהם? אז הייתי צריך לשכנע את תושבים שהם יסכימו שהמפעל הזה יקום. למה אתה צריך לשכנע אותם? קנית את הקרקע ואין רגולציה ותקנית את המפעל? לא, כי בהקשר הזה, בוא נאמר ככה, אם אני פוגע בצד שלישי, אז אני צריך, אני פוגע בו, אם אני ממש פוגע בו פיזית,
אני עכשיו עושה... לא, אבל את המפעל זה לא זוכר בלקף עם רשות. את המפעל זה על שטח שלך, אתה מקים אותו, גם אין רגולציה תכנות בנייה, בין רשות מקרקעי ישראל... לא, כי אם אני עכשיו, בוא נאמר ככה, כן? אם אני עכשיו, יש לי קרקע משל... כן? אם אני, יש לי תא באונייה ואני חופר בחור, אז זה כל האונייה טובה, בסדר? זה, עכשיו, דיני שכנים, דבר ש... כן, המשנה בבבא בתרא עוסקת בזה הרבה, כן? מה מותר לך ומה אסור לך? אם אתה עכשיו עשית רפת בקר מעל אוצר יין של החבר שלך, ועכשיו הריח שמסריח הורס לך, הורס לו את כל היין. זה לא שאתה נמצא רק, כן, בתוך שלי אני קודח, אתה פוגע באחרים. אז יתבע אותך נזיקין. אז שנייה, אז יש פה דיני נזיקין. אז אני יכול לומר, אז מדיני הנזיקין אני יכול להגיד, אוקיי, בוא נקבע כמה כללים שלא לא נצטרך להגיע לדיני נזיקין. רגע, סוגריים, דיני נזיקין זה תביעה שאני מגיש נגד מישהו על נזק, כן? זה יכול להיות בתנועת דרכים, זה יכול להיות בכל דבר. כן, אז אני יכול לומר, בשביל שלא, אז עקרונית, אני יכול לומר, בשביל שלא תתבע אותי בדיני נזיקין, שאני עכשיו מביא פה מפעל ואני גורם לך למחלות, למשל, כן? אתה יכול לתבע אותי. אבל בוא רגע, אני מזהם את האוויר. כן, אז כשאתה... או דברים כמו אסבסט. בעוד 30 שנה אולי יהיה לך סרטן או משהו אחר, עכשיו לא, עכשיו אתה לא יכול לתבע אותי, לא, אין לך נזק. לך תוכח בעוד 30 שנה שזה, תנהל מולי הליך משפטי, עזוב, אני אמשיך לזהם ואתה תחפש אותי בעוד 30 שנה. לא, היסטורית, אגב, הרבה פעמים המפעלים המזהמים באנגליה, במקומות אחרים, הוקמו בתי משפט מקומיים, תמכו בהקמה, זאת אומרת, עקרונית, הם היו יכולים להגיד, לא, אסור לך להקים פה את המפעל המזהם, כי אתה פוגע באחרים. אז אמרו, לא, אנחנו רוצים להיות פרו-ביזנס, אנחנו רוצים לעזור לציבור, ולכן, למרות שזה פוגע באחרים, השיקול הכולל של כלל טובת הציבור היא מועילה. זאת אומרת, החישובים יכולים ללכת לשני הכיוונים, להגיד, אוקיי, נכון שזה פוגע באנשים, הנה, עכשיו רוצים, תן לי את הדוגמה של המטרו, התוכנית של המטרו כוללת ההפקעה של הרבה, מסיבית של קרקעות. שהממשלה באה ולוקחת ממך דברים. ואז הם אומרים, בסדר, נכון, זה כולל הפקעה מסיבית, נכון, זה כולל החצנות שליליות נוראות למשך הרבה מאוד זמן, שאנשים ש... מי שיהנה מזה זה לא מי שנפגע. אז אומרים לו, לטובת התועלת הכללית, בכל זאת זה שווה. אז אני לא אכנס לדבר הזה, אני רק אומר שחישובים כאלה של האם זה עוזר, או לא עוזר, הם שיקולים שהם חשובים שנשים אותם, אפשר לשחק את המשחק לשני הכיוונים. אבל אני רוצה רגע לגעת בנקודה הכואבת, גם אתה מדבר על זה בספר שלך. בעצם מה שאילן אומר בספר שלו, אני מקלקל לכם שוב, זה אומר שמקבלי החלטות בממשלה, אנחנו תמיד אומרים, הממשלה החליטה, אז אנחנו מניחים שהממשלה זה מעולה, וכנראה צודקת. אבל בעצם מה שאילן אומר זה שאנשים בממשלה גם טועים, כי אין להם את כל המידע, והתמריצים שלהם לפעמים לא מלא, וכל מיני דברים אחרים. אבל מישהו צריך לקבל החלטה, למרות שהמטרו זה לחלק כסף, בסדר, אנחנו לא בזה היום. אבל מישהו היום צריך להחליט אם אנחנו משקיעים עכשיו 130 מיליארד שקל, או לא, אם אנחנו מפקיעים אחר אנשים משטחים, או לא, או הופכים את תל אביב למבוך מזעזע, כמעט כמו ירושלים, או לא. כן, מישהו צריך לקבל את ההחלטה הזאת, ואנחנו לא יכולים... אז הכלל, האצבע שאנחנו צריכים להשתמש בו, הוא שאנחנו צריכים להניח שבני אדם שהם... נושאים את העלות על עצמם, כמה שיותר הם אלה שיקחו את ההחלטה. זאת אומרת, אם אתה חושב, עוסק בשאלה של האם להקים מטרו, זה תן ליזם פרטי להחליט האם זה שווה או לא שווה. עקרונית, גם לגבי זיהום של, כן, זיהום אוויר, יש מאמר של הכלכלן קוז, שדיבר על זה שעקרונית, יש כוכבית מאוד גדולה אחר כך, אבל עקרונית, אין בעיה לטפל בסיפורי החצנות שליליות. כל מה שאני צריך זה שאני אגיע, נגיד, במפעל לאיזשהו מקום, ואני אשלם לאנשים שמסביב מספיק כסף שהם יהיו מוכנים לקבל אותי. וככה אנחנו מעבירים את זה. יש בעיה של עלויות עסקה. כן, לך תמצא את כל האנשים, ותדע כמה... לחבר'ה שמעצומת שאתם צריכים לעשות מסע ומתא. ואת השני... זאת הבעיה, כן? אבל הכלל האצבע הוא, של השאלה של איך להחליט, היא כמה שפחות לחשוב שההחלטות צריכות להתקבל למעלה, בדרג הגבוה, וכמה שיותר לבזר את ההחלטה ולהוריד אותה כמה שיותר נמוך. מה שאפשר בספירה האישית, תשאיר בספירה האישית. מה שאי אפשר בספירה האישית ואפשר בספירה של השכונה, תשאיר בספירה של השכונה. זאת אומרת, הנושא של ביזור הוא מאוד משמעותי, כי בביזור אתה יכול, מי שנפגע רואה את זה במו עיניו, ולא כמה פקידים שיושבים באיזשהו משרד ממשלתי, והם לא נוסעים באמת
accountability. אוקיי. אני חייב להעיר שתי הערות לגבי מה שאמרת רגע, אני סוגר את עניין המחזור. אחד, יש דבר שנקרא, אני צריך להגן רגע על, על, על העבודה של קבלת ההחלטות ועל העבודה של הממשלה בכלל. יש דבר שנקרא, והולך ותופס תביטה שנקרא full life circle analysis. זה בעצם אומר, לא להסתכל רק מה הנזק מסקית הנייר, אלא על כל מעגל החיים של סקית הנייר, או הפלסטיק, או whatever, וכל הפעולות, ולהסתכל על הכל ביחד, על התועלות ועל החסרונות, ולא רק לתפוס נקודה ספציפית ולהגיד, הנה פה זה מזיק, כי הנה כולכם שתיתם פה מים מכוסות, מכוסות פלסטיק, ואז נהניתם באותו רגע. אי אפשר להסתכל רק על, על רגע אחד בחיים, צריך להסתכל על הסך הכל. אז זה דבר אחד שאני חושב שבהינתן שמדי פעם, או לדעתי אגב לעתים יותר קרובות, צריך לקבל החלטות ברמה קולקטיבית, אז להסתכל על הכל. תחשב, אבל בסוף זה לא הליך שהוא דמוקרטי. כן, הבעיה היא מה שכל הציבור אומר, אני לא חושב שצריך רגולציה על X, המנדט שלי זה לא ליישם מה שהציבור אומר. להתחשב כשיקול. זה לא שמאה אחוז מהאנשים שדיברת איתם מהציבור אומרים, אני לא רוצה את זה, המדד שלך הוא לעסוק בהגנה, להשפיל את שיקול הדעת שלך אפרופו ולקבוע משהו, ויכול להיות שאתה חושב אחרת מהציבור. מי שיגיע לנציג את הציבור, זה בדיוק מה שהוא דיבר על הוועדה. זאת הבעיה, כן. יש שני נהגי מוניות על מאה איש שהם... בוועדות... אז מי נציג את הציבור? אותם שני אנשים, זה שאתה נפגע לציבור. ישראל האישי שלי, אולי בתחום שלי, הציבור עונה אפילו. בניסיון שלי לא, אבל אני מניח... אני לא עובד בזה, רק עם דבר. אני רוצה את הישראל שלך. הערה שנייה רגע על המחזור, להסביר את המורכבות, ועוד פעם, אני אגב מתרחק מתקציבים, כי זה אמרנו, זה לא חשוב וזה לא מעניין. שוב, מכוכבית. כתבה שפורסמה לפני כמה שנים בוויינט, חפשו אותה. בעצם הדגימה אפקט שאנחנו מדברים עליו המון במדיניות ציבורית. בעצם... תחקיר שוויינט עשו מצא שהמדיניות שלנו לשלם כסף, שאנחנו בעצם מחייבים פיקדון על הבקבוקים, מגדיל את הזיהום הסביבתי בישראל. כמה אנחנו משלמים היום על בקבוק של חצי ליטר? 30 אגורות. 30 אגורות, זה עלה? אוקיי, על הכל 30, אוקיי. יפה, פשוט הנה, רואים, רגולציה פשוטה, ודאית. זה היה 25 לדעתי, עד לא מזמן. ומה שמצאו זה בעצם ש... יש מקומות שבהם הבקבוקים האלה הם יותר זולים, הבקבוקים הרכים האלה, ולכן משתלם, נגיד, להביא את הבקבוקים האלה מירדן לישראל, כדי לקבל עליהם את הפיקדון. זה מנוי מצב ש... זה, לשם אני מכוון. אני לקנות בקבוק הזה עולה לי 10 אגורות, לשנע אותו עד לישראל עולה לי עוד 5 אגורות, אני מרוויח 10 אגורות שלמות על הבקבוק. אתם אומרים, מה זה שום דבר, אבל אני מביא עכשיו פול טריילר, שתי מכולות כאלה, מלא בזה, כל יום אני עושה 10 אגורות במכפלות יכולות שאני עשיתי לעצמי אחלה קריירה. עכשיו, תחשבו אולי יותר מזה, אולי אני נמצא בירדן, ממש מעבר לגבול מעבר אלנבי, ואני יכול להקים מפעל לייצר כאלה בקבוקים, כדי להביא אותם לישראל. עכשיו, מבחינתי אני לא ממחזר בקבוקים, אני מייצר בקבוקים ואני מוכר אותם תמורת 25 אגורות שקל לבקבוק. עכשיו, זה התחקיר של ויינט, כמו שאילה כבר חשף, בהגה המקצועית אנחנו קוראים לזה אפקט הקוברה, חפשו באינטרנט זה... תקראו את ההתחלה של הספר. או כן, תקראו את הספר, זה הוא כבר אצלכם, מה קורה אתכם? תשבת ידוע. אבל בואו, אני רוצה לקחת אותך אחר להארדקור, בסדר? רק אתה לא חושב שצריך רגולציה של מחזור בעצם, נכון? כאילו דיברנו על מחזור, ובעצם אמרת, המדינה לא צריכה לעודד מחזור, לא צריכה לחייב מחזור, נכון? אבל כן, יש דבר שעוד לא הגעתי אליו, הוא שיש שם נקודות שבהם אנחנו לא משלמים, שאנחנו לא נושאים את העלות. זאת אומרת, אנחנו זורקים את הזבל לפח, אנחנו לא משלמים ישירות על העלות של ההטמנה. אנחנו משלמים על זה בעקיפין דרך הארנונה, או דרך מיסים אחרים, שהרשות המקומית משלמת היטל הטמנה, למשרד הגנת סביבה ועוד תשלום למטמנה, זה לא ישיר, זאת אומרת, אידיאלית, ושוב. נשקל, אשכול לך את הזבל... יש מקומות כאלה בעולם שזה קורה. מה? כן. הבעיה היא ששם הרבה פעמים המחיר הוא לא מחיר שוק. של נגיד אני אעשה מחיר שוק. מה? נגיד אני אעשה מחיר שוק. אבל עקרונית, יש לזה יתרון, יש לזה חסרון. והוא שאם אני אחייב אותך לשלם על הטמנת הזבל שלך, אפקט הקוברה יכול לצוץ פה, וזה מה שקרה בהרבה מאוד מקומות, ואנשים פשוט יזהמו את זה בכל מיני מקומות אחרים. ולכן... לא חייב לספר, זה מה שקרה בגרמניה, הם רצו לצמצם את הזבל הביתי, כי עיקר הפסולת
שמזיקה זה הפסולת האורגנית, זה הפסולת המתפרקת, חיידקים, זה פולט פחמן, כל זה, וחנקן. והם אמרו, אנחנו נותנים סוג של היטל, תחשבו מס על כל קילו שאתם זורקים. זה ולא משנה איזה סוג, וזה אתם משלמים, נגיד, משלמים 5 שקלים לקילו זבל. וואלה, כאילו תחשבו רגע כמה שקיות זבל אתם זורקים שקית כל יום, זה מתחיל להיות סכומים גבוהים. תראו את זה בגרמניה, רצו לצמצם את התופעה של זריקת הפסולת. בהתחלה הכל עבד טוב, כי למה לא? פתאום התחילו לשמוע כל מיני דיווחים על אנשים ששורפים פסולת בחצר שלהם. התחילו להתרבות דיווחים על זה שאנשים זורקים פסולת, אפילו לפני שזורקים שיש פסולת במרחב הציבורי, כל מיני שמורות טבע ופארקים וכאלה. ואז התחילו להבין שיש בעיה. אבל נפל להם, הם לא באמת נפל להם הסימון שזה קשור להיטל הזה, עד שהייתה תופעה ממש ממש לא קשורה בכלל. פתאום אנשים התחילו לדווח בתוך הערים שחולדות נכנסות להם לבית דרך האסלות. עכשיו, מה הקשר? מסתבר שאנשים הבאמת יצירתיים היו משליחים את הפסולת האורגנית שלהם לאסלות של הביוב. כשעושים את זה הרבה מסתבר, אז כמו שאנשים לא רוצים לשלם כסף, חולדות רוצות לאכול. והם היו פשוט מטפסות. עכשיו תחשבו שאתם גרים בברלין או בהמבורג, בבניין, בדירה, קומה רביעית חמישית, וחולדה עולה לכם לדרך האסלה. עכשיו, זה היה האיזון החוזר שהממשלה קיבלה. הם לא כל כך שמעו את זה דרך מקומות אחרים ולא הצלחו לקשר את זה. אבל כשמלא אנשים מתלוננים על דבר שהוא כל כך חריג, אז פתאום מבינים שיש משהו, ואז חקרו ואז הבינו שההיטל הזה קורה. זה היה בסוף שנות ה-90, אני זוכר, נכון. אז הנה לך הפנמה, שהיא לא טובה. כן, לא, כי היא לא הפנמה של היא הרבה יותר, היא היטל הרבה יותר חזק, ושוב, זה ניסיון. למה? אולי אבל זה באמת העלות של ההטמנה והעלות של הפליטות. אבל זאת הבעיה, שאתה אומר, אולי זה העלות, כן. הרבה פעמים אנחנו חושבים, כן, בואו נפנים, כן, יש לנו כשל שוק, כן, זה דבר על כשל שוק, יש כשלי שוק, ובכל מקום שתלכו, תמיד יהיה כשלי שוק. אני לא חושב שיש שוק אחד בעולם שאין בו כשל, תמיד תמצאו את הכשל, כן, ולכן זה יכול תמיד להגיד, אוקיי, יש פה כשל שוק, בוא נתערב. ויש הרבה מאוד מהאנשים שאומרים, יש פה כשל שוק, יש מקום להתערב, ותשמעו את זה גם באוניברסיטה וגם באיזה, אז יש פה מקום למדינה להתערב. הבעיה היא שהמדינה היא בעצמה, היא לא מלאך, היא לא משהו שיודע לעשות דברים כאילו באופן מושלם, ולא שהאינטרסים שלה הם מושלמים. ולכן מה שאתה חושב שהוא מפנים את העלות, הוא לא, הוא פשוט הדרך, כן, נגיד, הבלו על הדלק. הוא כאילו אמור, א', לממן את הכבישים, ב', להפנים את ההחצנה של זה. מי קבע ש-60 אגורות ל... אבל נניח שהחישוב מדויק, אוקיי? זאת הבעיה, ההנחה שהחישוב מדויק, אין לה בסיס. נניח שהחישוב מדויק, אוקיי, מצד הצדק אנחנו צודקים. הבחור פה נגיד, קלטתי שאתה כבר, אתה בעניינים. הוא, אני מטיל עליו מס על הזבל שלו, והוא יעיף אותו להסלח, אבל לא משנה אם החישוב מדויק או לא, הוא לא רוצה לשלם את האקסטרה, גם אם זה אגורה אחת או גם אם זה 10 שקלים לקילו. הוא רוצה להתחבק מזה, אז הדיוק של הממשלה פה הוא לא הסיפור, הרי יש נקודה שבה הוא מחליט שהוא, כמו שאנשים מעלימים מס, הוא מעלים זבל. לא, הדיוק פה הוא כן חשוב, ואז אם, זאת אומרת, ואז אם אתה נותן, כן, לשוק להתנהל, בלי יותר, בלי הרגולציה הזאת, אתה נותן לאנשים לפעול כמו שהם, ואתה רואה שיש בעיה, אז אתה יכול להתמקד ספציפית, נגיד אם אתה באמת רואה שיש בעיה שאנשים בבניין שלהם זורקים אסלה לתוך זורקים זבל לתוך האסלה. אז אתה יכול לטפל בזה ספציפית, אבל אם זה נובע ממדיניות ממשלתית, הבעיה היא הרבה יותר חמורה, כי אתה ניסית ליצור תועלת ויצרת נזק, וזה קורה כל הזמן. יש לזה ספר, אגב. אחרי אני רוצה לקחת אותך לליבה של הסיפור. אנחנו בשנתיים האחרונות עברנו חינוך, כולנו יודעים להגיד אקספוננציאלים, וסיפור של רישוי של תרופות וחיסונים זה עניין. למה לא אין חיסון ותרופה יותר מהר? ויש כאלה שאומרים, לא, זה קרה יותר מדי מהר, אז זה לא טוב, אז אני לא רוצה להתחסן. עכשיו, אתה בכלל כופר בכל הקונספציה הזאת. אני חושב שכן, המנהל המזון והתרופות האמריקאי הוכיח את עצמו בשנתיים האחרונות בחוסר היעילות הגדול שלו. חוסר הזמן הארוך שלקח. הם היו נורא מהירים. בעיניהם, זאת אומרת, הם באמת חשבו שהם מאוד מהירים. אוקיי. כן, אבל זה לקח רק כמה חודשים ארוכים עד שהם ישבו ודנו והחליטו. וזה באמת אותם חודשים שאנשים לא היה להם שום חיסון, והם היו יכולים, אוקיי, תן לאנשים
לקחת, לחתום על חוזה שאני מוכן, כן, הרי אתה עושה ניסוי. כל אחד שאתה עושה לו, שאתה מוכן שהוא ייכנס לניסוי, הוא לוקח סיכון, נכון? הוא חותם על חוזה שהוא מוכן לקחת את הסיכון, שאולי אתה נותן לו בכלל פלצבו, או שאתה נותן לו משהו שהוא אולי מסוכן, והוא מוכן לקחת על עצמו את הסיכון. זאת אומרת, לעשות ניסוי, אתה בסדר עם זה, כן? כי אי אפשר אחר. אז למה אתה לא מאפשר לאנשים שרוצים לקחת את החיסון, עוד לפני שהוא קיבל אישור? הם דואגים לחייהם, הם מוכנים לקחת על עצמם את הסיכון. תן להם מסמך ארוך, תסביר להם את כל הדברים ברחל בתך הקטנה, הכל בסדר, תסביר להם שיהיה ברור לגמרי שאתה לא, שלא עובדים עליהם והסיכונים ברורים. ותן להם לבדוק, החיסון היה יכול להיות ברור שהוא עובד חודשים ארוכים לפני כן. החיסון פותח בפועל, בתוך שבוע מהרגע שזוהה הנגיף. בתוך שבוע כבר היה חיסון RNA. אחר כך היה צריך לעשות סקיילינג אפ, שזה לקח נגיד, כן, עוד כמה חודשים, אבל הוא היה מוכן הרבה הרבה לפני שממשלת ארצות, ה-FDA, הועיל בטובו לדון בכלל. אתה מדבר על אפקטיביות, אתה אומר נראה שהחיסון עובד, אבל מה אם הוא לא בטוח? לא, זה חלק מהסיפור של בטיחות. לא, אבל אם אני מזריק לך את החיסון עכשיו, ואתה חולה קורונה, ואתה גם חולה באיזשהו וריאנט של קורונה, גם למדנו להגיד וריאנט, שהוא הרבה יותר מדבק, ועכשיו אתה מדביק אנשים, חיסון לא גורם לווריאנט שיותר מדבק, זה לא... אבל חיסון שהוא עובד, אבל החיסון שאנחנו לא יודעים. לא, בזכות ה-FDN הוא לא... אם אתה חושש למין החצנות כאלה של אם החיסון יגרום להפצה של... אין חשש כזה, אני לא חושב שמישהו יעלה חשש כזה. תשמע, אנחנו מדברים על אולי לא, אבל אולי במומת ואולי ב-RNA. לא, אבל נגיד דבר גם על תרופות, כן? לא רק על חיסונים, כן? הרבה מאוד תרופות. כל תרופה שבן אדם לוקח, הוא לוקח איתו עם סיכון. יש תמיד בעלון, יש שם סיכונים. הנה, עוד 5 דקות נפתח לשאלות. כן. אז אנחנו נצטרך... אז... כל תרופה שאנחנו לוקחים, אנחנו צריכים לקחת, אנחנו בכל מקרה לוקחים את הסיכון של עלות תועלת, כל אחד עושה על עצמו את שאלת העלות תועלת, לא תמיד הוא צודק, לא תמיד הוא עובד, אבל זה החיים שלו. אבל אם אתה בתור FDA אומר, לא, אני לא מוכן שאנשים יקחו על עצמם את הסיכון הזה, תגיד לי מה הסיכון ותן לי להחליט אם זה עוזר או לא עוזר. אבל אם אני לא יודע מה הסיכון. ומה? אם אני לא יודע, כי אני לא יודע. אני לא יודע, זה נכון, אבל זה נכון לגבי כל דבר, אני לא באמת יודע. כן, יש כל מיני סיכונים שהם 1 למיליון, שאתה לא יודע אם זה יהיה או לא. אבל לפחות הסיכונים שהם לא 1 למיליון, אז זה בדיוק הנקודה היא ה-FDA העלה, בגלל שהוא העלה את הזמן לאישור של תרופות, משנתיים ל-30 שנה, 20-30 שנה עד שם, אז הוא העלה את המחיר של התרופות והקפיץ אותם, וככה זה נהיה הרבה פחות בר השגה. זה גרם, עכשיו, זה נכון, אנשים היו אולי יותר נפגעים, כן? יש אנשים שלא נפגעים, שניצלו בזכות ה-FDA, אבל הנזק שאנחנו לא רואים, זה כמו שאמר מילטון פרידמן, מכל התרופות שהיו יכולות להיות ולא הגיעו אלינו, הוא נזק שאנחנו צריכים לשקול אותו. אני אזרוק פה 2 נקודות. אחד, רק להגיד, אני מאשים במחירי התרופות בעולם, זאת מערכת הבריאות האמריקאית, שהיא, אגב, עיוות תקציבי מטורף, פחות רגולציה. אני מקפיד להכפיש את האגף הזה של מדיניות ציבורית. אני מתלבט, נראה לי שאני יודע מה התשובה שלך, אם לא היה FDA ורגולטורים אחרים, או אמא באירופה, לא משנה, האם האמון הציבורי במערכת הבריאות ובתרופות ובחיסונים היה יותר גבוה או פחות גבוה? כי ראינו דווקא במגפה הזאת, שדווקא על פניו יש הרבה יותר מידע והרבה יותר דמוקרטיזציה, כמה אנשים חוששים וכמה יש משבר אמון במוסדות האלה. כן, והטענה שלי עם פייזר, הם ביחסים עם הרגולטורים והם אלה ששכנעו אותם. בדיוק, אז אני לא יודע, אם עכשיו אין FDA ופייזר רוצים למכור לי משהו, אני חושש שיש יותר אנשים שלא ירצו להתחסן דווקא, שתהילו בזה יותר ספק, כי אף אחד לא בדק לי את זה. נכון, אבל זה היה מתגלגל חודשים לפני כן, היית רואה את זה בפועל. בסדר, אז אתה ואני היינו מתחסנים במרץ 2020, אבל כל החדר הזה לא היה מתחסן, כי הם קונספירטיביים, ואז... מי שקונספירטיבי לא היה מתחסן. ובאמת לא התחסן. לא, אולי היה יותר פשוט, זה מה שאני לא אומר. יכול להיות שנאמן ציבורי דווקא... אבל אלה, אתה יודע, דברים שאנחנו אומרים באוויר, ואין לנו שום... לא, לגמרי, אני אומר, זה תזה, אני לא יודע. לגבי 2 סוגיות שלהם. 1, סוגיית החקלאות, והשנייה, סוגיית המת. עכשיו, סוגיית החקלאות, האם העניין של... כן, בסוגיית החקלאות, האם השיקול של שינוי גיאופוליטי שיכול להשפיע על הכדאיות הכלכלית,
כלומר, כשנגיד מדינה, אני פשוט שמעתי איזה פודקאסט שמדבר על זה שנגיד הודו הגבילה את ייצוא החיטה שלה בעקבות המלחמה ברוסיה ואוקראינה, זה הקפיץ את מחירי החיטה, אז כביכול אנשים נפגעים מזה, אבל מצד שני המדינה מבינה שהיא מגבילה את הייצוא כדי שלא יהיה רעב במדינה עצמה, כלומר היא מייצאת. אז האם השיקול הזה הוא לא איזשהו טיעון שיכול לעמוד לצד הטיעונים לשמור במרכאות על החקלאות הישראלית? ובסוגיית המטרו, אז אמרת בהקשר של למה שלא יזם אחד איתך ויבנה את הכל, אם יש כדאיות כלכלית לזה, אבל יש שם אולי אפשר לקרוא לזה קשר שוק, שיש הרבה דברים שסובבים את הסיפור הזה חוץ מ-150 מיליארד שקל, שמקבילים את היכולת של יזם אחד, אם בכלל קיים יזם אחד כזה שיכול לעשות את זה. כן. כן, טוב, אז באמת לגבי, נגיד, איסורי ייצוא, אני חושב שזה אחד מהדברים שיש עליהם הכי הרבה קונצנזוס אצל כלכלנים, זה שסחר חופשי מועיל כמעט תמיד לשני הצדדים. אפשר לדבר על כמה דברים שהם יוצאים מן הכלל, אבל כשאתה מגביל ייצוא, כמו שהודו עשתה, אתה חושב שאתה עוזר, כי אז תישאר אצלך יותר סחורה מסוג חיטה, אבל סחורה אחרת, או כסף מטבע חוץ, פחות נכנס אליך מטבע חוץ, שאתה יכול אחר כך לקנות איתו חומרים אחרים חיוניים. זאת אומרת, אני בכלל לא בטוח שההחלטה לאסור ייצוא היא החלטה חכמה במיוחד. גם אם זה נשמע לך, בוא נשאיר את הסחורה אצלנו. כמו האיסור של ייצוא הגז, כן? גם כן. זה קצת שונה, כי כאילו הטיעון שם זה שיש חשש ממשי לרעב באוכלוסייה. כלומר, זה לא, אוקיי, אז נוותר, לא נייצא חיטה, אז לא נייבא מכונות, או לא נייבא... כן, אז המדינה יכולה לקנות כך וכך, כן? אם היא חוששת לרעב האוכלוסייה, אז היא יכולה לקנות תבואה, לגור אותה, כן, כמו שעשה פרעה במצרים, אבל להגיד בוא נאסור ייצרו, אני לא אומר את זה קטגורית. תמיד יכול להיות שבמקרה מסוים זה באמת נכון. אבל בדרך כלל זה לא המקרה, בדרך כלל יש לך... השיקול הדעת של פוליטיקאים הוא לא תמיד, לא כזה מרחיק ראות, והרבה פעמים זה מסתיים בטרגדיה. אגב, יכול להיות הסיפור של איסור הייצוא, על פניו יכולים פשוט לקנות כל החיטה בעצמה בממשלה. כן. אבל משהו שאגב, הרומים עשו לפני 1800 שנה, אז הם רצו לעשות משהו, סיטואציה טיפה שונה, אבל אז אתה צריך לקנות הכל וזה המון כסף וגם המחירים עולים. אז אתה אוסר על ייצוא, ואז אתה יכול לקנות והמחיר לא עולה כי אתה לא מתחרה עם אף אחד. זאת אומרת, זה נועד לשרת מדיני, זה רק צעד משני, הצעד המרכזי שאתה פשוט רוצה לקנות את הכל. כן, אבל אתה מפסיד ככה את מטבע החוץ, למשל, שנכנס, כן. שלא נכנס לארץ, וזה הפסד מאוד משמעותי כשאתה מדבר על החשיבות של להכיל אוכלוסייה. אז לגבי המטרו, אני באמת לא רוצה, זה נושא מורכב, אבל אני לא יכול לשלוף פה, זה נקודה שהיא חשובה, אני לא יכול לומר שיש לי תשובה על זה, אבל אני צריך לומר שאני פשוט לא קונה חישובים שנותנים לי על נייר, דוח של 2,430 עמודים, שנותן לי שיקולים מעלות תועלת, אני חושב שהרבה מזה זה, מי שמחשב לא באמת יכול לדעת שזה עובד, בדרך כלל זה גם לא בפועל, אם אתה לוקח חישובים שעשו ומסתכל על זה לעומת המבחן התוצאה, זה לא עובד ככה, אז לכן אני מאוד חשדן. אני רק אגיד לך שאני חושב שאנחנו צריכים לעשות חישובים, אנחנו צריכים להיות יותר טובים בהם, לבדוק את עצמנו בדיעבד ולהבין איפה פספסנו, דברים שהם בלתי צפויים, ודברים שאני יכול לדעת ולשפר את המתודולוגיה שלי ולהיות יותר טוב. פרויקט של המטרו, לפי הערכות היום, כל חברות הבנייה בישראל יצטרכו לעבוד בתוך הפרויקט הזה, ואנחנו צריכים לייבא עוד חברות בנייה מבחוץ, וזה לא רק בנייה פרופר, אתם חושבים על בטון וזה, אבל יש פה חשמול, ויש פה עברור, ויש פה גז, זה פרויקט שהוא הפרויקט הזה גדול על המדינה. כל מדינות אחרות עשו פרויקטים בסדר גודל כזה על פני עשרות שנים. אנחנו רוצים לעשות, הטכנון המקורי בחוק המטרו היה עובר, זה לסיים את הפרויקט ב-32, את הקו הראשון, את ההפעלה שלו, ולסיים את הכל ב-45. אבל כל כלל, תמיד אתה לוקח את התקציב, אתה צריך להכפיל אותו פי שניים או שלושה, ואתה לוקח את הזמן, אתה צריך להכפיל אותו פי שלושה או ארבעה. ועדיין זה מהר ביחס למה שנעשה בעולם. כן, כן. גם במגזר הפרטי, אתה לוקח... יש דבר שנקרא אופטימיות של מקבלי החלטות. אתה מניח שהתועלת תהיה גבוהה מדי, ואתה חושב שרמת העלויות והעיכובים... זה גם מזין את עצמו, כי אם כל אחד נותן מראש תחזיות אופטימיות, אז אם אתה תיתן תחזית פסימית, אף אחד לא ייקח אותך. כן. אז זמן, קוראו לי זה שעון בני עקיבא. כן. אתם מכירים שעון בני עקיבא? שעון בני עקיבא? זה כי בני עקיבא אומרים לך 8 שעון בני עקיבא, זה אומר שמתחילים ב-9:15, ככה. יהודים? כן.
לא יש לנו. אני רוצה להתייחס לפעולה, לנקודה שהבאת בקשר להחצנות, והרגשתי שקצת עדית את זה, ויכול להיות שקצת עשית פה הנחה, כי אני הבנתי שני דברים שהם קצת מתנגשים אחד משני. מצד אחד אמרת בתחילת השיחה, שהכלל עדיף על סטנדרט, שעצם הוודאות שאני יודע מה המדיניות שאני הולך להתנהל בה, גם מבחינת יעילות, גם מבחינת חירות של בני אדם, היא עדיפה על איזשהו שיקול דעת אדווקי בנסיבות. ואז כשעברנו לדבר על החצנות, אז אמרת שרגולטור שעושה רגולציה בדרגים הגבוהים הוא פחות רצוי, ושהיית רוצה שההסדרה הזאת בין פרטים תקרה ברמות נמוכות יותר, שפרטים יוכלו לסכם ביניהם איך זה עובד ודברים כאלה. ופה אני חושב שקורים שני דברים. אחד זה ש... במיוחד בהקשר של החצנות שמשפיעות על הרבה בני אדם, אתה מתעלם מהבעיה של הפעולה הקולקטיבית, זאת אומרת, הסיכון של מישהו אחד שנפגע מהזיהום עם בעל המפעל הוא לא מספיק, וככל שאנחנו מתקרבים יותר במעלה, והבן אדם האחרון בטור, נהיה לו משמעות גבוהה יותר, ואז נהיה את בעיה של סכנות. דיברת על קוז, אז מנגד דיברו על זה, כאילו איזה ממלמד, בדיוק על התופעה הזאת. ואני חושב שכשאתה מדבר על הסדרה ברמה נמוכה יותר מהרגולטור, אז אני לפחות הבנתי את זה כלנהל סוג של סכסוך משפטי. עכשיו, סכסוך משפטי, אם הוא לא נגזר מאיזשהו כלל בחוק, אז הוא גם הרבה יותר אדווקי ומושפע מסטנדרטים, וגם מנהל אותו בסוף השופט כרגולטור, כשהוא חשוף להרבה פחות דברים, הוא מבחינתו רואה את הצרה של הבן אדם שנפגע, הוא כמעט לא יראה את התועלת החברתית, וזה תמיד נוטה בסוף, תמיד זה נוטה לצד של להיות לטובת הנפגע ופחות להבין מה הנזק המצרפי שאתה גורם. ואז יכול להיות שדווקא גם ברמת החירות וגם ברמת היעילות, אתה מקבל תוצאות הרבה פחות מדויקות, כשאתה מנהל את זה נמוך יותר. כן, אני מסכים עם הנקודה, קודם כל אני אומר שהיום זה שני הדברים קיימים, זאת אומרת, יש גם רגולציה וגם סכסוכים משפטיים בין שכנים. זה לא מוציא אחד את השני. הדברים האלה קיימים בשתי הרמות. זאת אומרת, בוא נאמר, היכולת של לפעול היא נפגעת בשני הכיוונים. לכן אני אומר שאני רוצה להגביל את היכולת. אם באמת אותו, כן, אם הכלל מלמעלה היה ממעיט את היכולות של סכסוכים כאלה, אז יכולות זה היה באמת מבורך. באופן כללי גם, אני לא חושב שצריך, כן, כמו שנגיד, השכר במשק נקבע על ידי מסע ומתן בין פרטים, אבל זה לא שאתה מגיע, כל אחד שמגיע לחברה דווקא עושה מסע ומתן עם הבוס שלו. נותנים לו איזה, או שהוא נותן את הציפיות שכר, או שנותנים לו הצעה, והוא לוקח, או כן, take it or leave it. מחירו של בתים, הרבה פעמים זה לאו דווקא מסע ומתן, אתה נותנים לך מחיר, אתה אומר, אוקיי, שווה לי, לא שווה לי, אני הולך, אתה נכנס לחנות, נותנים לך מחיר, אתה הולך, אתה לוקח או לא הולך, אתה לא מנהל כל פעם מסע ומתן כמו בבזר, כן? וזה נכון גם לגבי התנהלויות אנושיות. יש לנו הרבה מאוד התנהלויות יומיומיות בין אנשים, והחצנות שליליות קטנות כאלה, שאני אוכל ואני עושה רעש כזה שמפריע לשכן שלי, כן? אז לפעמים אנחנו צריכים לספוג את זה. אנחנו סופגים את זה כל הזמן. ואלה החיים. הנקודה שלי היא נקודה שאני מנסה להעביר. זה לא שהשוק החופשי הוא מושלם, וזה מין כזה, הכל סבבה והכל אחלה, ואם רק נעשה שוק חופשי, אלא שיש פה שאלה של האם ההתערבות מלמעלה, הניסיון לעשות כמה שיותר התערבויות, האם זה יוצר יותר תועלת מאשר נזק? ואני חושב שמכיוון שמי שיוצר את ההתערבויות האלה זה הציבור, לא מובן של מי שעכשיו בפועל מרגיש את זה, אלא זה מין מערכת מאוד מסובכת של פוליטיקאים שממנים רגולטורים, שהרגולטורים עצמם נשארים אחרי עשרות שנים אחרי שהפוליטיקאי הראשון מינה אותם, והם לא יכולים לזוז משם, ויש המערכת מאוד מבולגנת, כן? כשאנחנו מדברים על רצון הציבור, זה בהקשר של מה שדיברנו פה, קצת מה שאנחנו שומעים, מה שהציבור אומר, או רצון הציבור שעושים סקרים, זה לא באמת רצון הציבור במובן של מי שעכשיו נמצא מולך, אלא זה מין משהו כזה, מערכת מאוד מבולגנת ומאוד בעייתית, והמצב הוא שהרבה מאוד אנשים נפגעים ממנה. זה הנקודה שלי. אני מקווה שהנקודה עוברה. זה לא או שאני עושה סכסוכים, או שכן, יהיה לי רגולציה מלמעלה אחידה. שני הדברים קיימים, וזאת בעיה. אני רוצה להציע לך נקודה. אני עורך דין בבסיס. רגולציה היא לא... גם קוז וגם קלברזי ומלמד סליחה עם כל מי שלא זה, אבל זה משפט אזרחי, זאת אומרת, אני תובע מישהו אחר.
רגולציה לא טובה מישהו אחר. רגולציה מגיעה המדינה, היא קובעת מה הכללים, אתה לא בסדר, כנס או כלא. וכמו שאמרנו, שרגולציה כדאי שתהיה ודאית וברורה וכמה שיותר מדויקת, אבל לא טכנית מדי, אותו דבר כדאי שגם הכללים במשפט האזרחי יהיו ברורים. וזה יצמצם סכסוכים. זאת אומרת, אם הסטנדרט... מה? מי קובע את המשפט האזרחי? בגדול הכנסת, ולפעמים יש גם, אתה יודע, פרשנויות של שופטים. טוב, זה מתכתב עם משהו שדיבר עליו הייק ב-Law Legislation and Liberty, והנושא של איך צומח המשפט, כן, אני אקרא לזה ה-common law, שהוא דומה לא מעט להלכה של חז"ל בהקשר הזה. נקבע על ידי תקדימים, אחד אחרי השני, והתקדים לא בהכרח יכול להיות דווקא הדבר הכי צודק בעולם, ולא בהכרח הדבר הכי, כאילו, מה שהייתי חושב עליו, אולי בוא נלך לשנות. אבל בדיוק מהסיבה הזאת של ודאות, אם יש לי תקדים על גבי תקדים על גבי תקדים, אז הבניין הזה אולי לא הכי יפה בעולם, אבל הוא יציב, הוא ברור. אני הולך עכשיו כל פעם... וקל לך לבנות אותו, אתה לא צריך לשבור אותו ראש כדי לך מה אתה בונה. אז החלטות שנגיד שופט מקומי עושה בזמן מסוים, לפני 300 שנה, ומאה שנה אחר כך מוסיף על זה עוד נדבך שופט אחר, וככה דווקא יש יותר ודאות ולא פחות ודאות. יש לי שתי שאלות, אחת לגלי ואחת לגלי, נראה לי שאני אבנות את השאלה האחרונה כי מאוחר. אז שאלה אחת לגיא, כשקראת את הספר של... אני חסומים, כן, את לא יודעת לשום מקום. כשקראת את הספר של הלל, מה כאילו ממש ממש לא הסכמת איתו? כאילו, היה דברים כאלה שבגדול סבבה, זו שאלה אחת, ושאלה שנייה להלל, למה אני סותק קצת מהנושא של השיחה, אבל מי שעוקב אחריך בטוויטר יודע שהיה מאוד חשוב לך נושא של הקורונה. כאילו, זה כמובן דאח ביחד עם מעגל, אבל בסוף הקורונה היא זימנה ויכוח גדול בין, בנושא של הגבלות ממשלתיות, וכמובן זה נושא קצת שונה מאשר נושאים שדיברנו עליהם, אבל בסופו של דבר, אני כשהתחלתי בחוץ, אתה תמכת מאוד בהרבה דברים שהממשלה עשתה, וביקשת יותר, כלומר יותר סגרים ויותר... חסימות של נדבג וכולי, והרבה אנשים, באמת היא בעיקר ארצות הברית, היו מאוד נגד כל הדברים האלה. יש לך שמוע התייחסות לדבר הזה. טוב. מה שלא הסכמתי איתו, קצת נגענו בזה קודם, כשדיברנו על תרופות, קודם כל צריך להגיד, מקריאה של הספר, הלל יותר פרגמטי ממה שאני תפסתי אותו קודם. זה לקרוא את זה קצת בין השורות, אבל תקראו ואני חושב שתבינו למה אני מתכוון. זה קריאה מעניינת בעוד רובד. אבל מה שלא הסכמתי איתו זה האמירה העקרונית שאני לא רוצה מעורבות ממשלתית בשורה של תחומים, בהינתן שבן אדם יש לו את כל המידע ואין כפייה והוא יבחר בעצמו. נגענו בזה קצת בנושא של התרופות, שהלל אומר, מבחינתי יש גילוי על הכל, על הסיכונים וזה, לא צריך FDA ולא צריך משרד בריאות ולא צריך רישוי וכל אחד יחליט לעצמו. בראייתי, כמו שאני מכיר את זה גם בהיכרות האישית שלי וגם מהפרקטיקה שאני מכיר מהעולם של הרגולציה, יש המון המון החלטות והמון המון סוגיות שהן מורכבות, ולצפות ממני באמת לדעת ובאמת להיות מסוגל לבחור, זה קצת בעיניי לא פרקטי ולפעמים אפילו נאיבי. וזה יכול לשחק לשני כיוונים, אחד אם אני קונה את התרופה והוא אומר לי, הלל בסדר, אבל יש לך גילוי מלא ואתה תדע, אין לי מושג מה כתוב שם, אין לי מושג מה זה ניסויים הזה, אין לי מושג מה זה רמת דיוק של 0.8, אני לא יודע, ואם אני, נגיד שאני יודע, הדודה שלי לא יודעת. והסיפור השני זה לפעמים אני מסכן אחרים. תחשבו על הוראות של בטיחות מבנים וקונסטרוקציה. ואתם אחר צריכים להקים את המבנה הזה, אתם צריכים להיכנס למבנה הזה, ומי שבנה את זה ייתן לכם גילוי נאות, בסדר? ויש לו חברת ביטוח, ואם חלילה המבנה קורס עליכם, אתם יכולים לתבוע אותו. מעולה. אני לא רוצה שהמבנה יקרוס עליי. ולא בטוח שכל אחד מאיתנו יודע לבנות מבנה שהוא בטוח, קונסטרוקטיבית, חשמל, אש, חומרים כימיים, יש מלא מלא עולמות תוכן. ולכן אני חושב שלהגיד לאנשים, אל תעשו שום דבר, זה או להזמין את הבעיה, או להטיל עליהם נטל מאוד מאוד גדול, שמאיפה אני יודע את זה?
אז במידה רבה בעיניי, רגולציה טובה וממשלה טובה זה רגולציה שמספקת את המידע ועוזרת לדעת מה הדברים הנכונים ומייצרת לי גיידליינס. כמובן שכשלוקחים את זה לאקסטרים, אז זה מסובך, זה בירוקרטי, זה מבלבל נורא. אבל אם הממשלה נותנת לי את הגיידליינס ועוזרת לבנות את המבנים נכון, להקים את המתקן, את המסעדה, את המכון טיהור שפכים בצורה בטוחה, אז היא עוזרת לעשות את הדבר הנכון, ואני לא צריך להיות סופר מומחה בהכל, ואני עושה את הדבר הנכון בצורה כמה שיותר פשוטה. אז בעיניי להגיד שום דבר זה, תסלח לי, קצת פנטזיה ליברלית כזו. אני לא חושב שזה רלוונטי כל כך וריאלי בעולם הפרקטיקה. אבל אני חושב שאנחנו כאן צריכים לראות איך אנחנו שואפים לשם, ובעיקר איך אנחנו לא נופלים לבורות, שאם יש ממשלה, ומחר בבוקר תקומו ותהיה ממשלה ותהיה רגולציה, איך לא ליפול לכל הבורות האלה של השפעות לא רצויות ושל דברים שלא תכננתי אותם של עליות לציבור. כן, טוב, אני אגיד בקצת. אני חושב שהפנטזיה הליברלית, אני לא חושב שכל אחד מתי יקבל את הטון המידע ויחליט בעצמו. הקונצפט של מומחים, יש מוסדות. קיים בעולם גם כאילו, רגולציה וולונטרית. כן, יש מוסדות אחרים שקיימים גם בלי שהם יהיו מדינתיים. אבל איך אתה בוחר? יש לך שני אנשים שהם מומחים לבטיחות, איך אתה יודע? אתה בוחר רכב. יש רגולטור. זה לא לפי רגולטור, לא. לא, מה פתאום, יש לך יורי... אתה שואל חברים, אתה שואל, אתה שואל, אתה משתמש באנשי מקצוע. לא, אתה כל החברים שמבינים בבטיחות רחבים, מבחני ריסוק אותו דבר, אפס. לא, מבחני ריסוק, יש זה... הנה, מבחני ריסוק, אגב, מבחני ריסוק... אגב, מבחני ריסוק זה וולונטרי. הנה, מבחן ריסוק זה דוגמה קלאסית לרגולציה וולונטרית. אף אחד לא... זה דבר לגמרי. הממשלות ימצאו את היורי. אחרי שזה הומצא, הממשלות ימצאו את זה. יאי, זה איכות. עזוב, באיכות אני איתך. בבטיחות אני לא. איך אתה בוחר יין שהוא לא רעל? איך אתה בוחר יין שהוא לא רעל? יש משרד הבריאות. יש רגולציה עכשיו לפחות רחבים במבחן בטיחות? יש אין, אנחנו מסתכלים. לא. אין, היום לא. מבחני הבטיחות הם מבחני בטיחות של... האירופים ימצאו את היורו אנקה. אבל זו, שים לב שהם מאמצים אחרי שזה קיים, נגיד כמו שימצאו את חגורת הבטיחות אחרי שמישהו ימציא את חגורת הבטיחות. כן, אוקיי, בוא נשאר בסיום. בסדר. אנחנו צריכים לזה, אז בוא נאמר, הלוואי שזה יהיה התפקיד של הרגולטור, אני אאמץ אותו בשמחה. אני מדבר פה על הספקטרום, כן? הלוואי שזה יהיה לכיוון הזה. אנחנו רחוקים משם, לצערי. לגבי הקורונה, התפקיד, מהתפקיד, אחד התפקידים הבודדים של מדינה, זה למנוע פגיעה הדדית של בן אדם אחד בשני, כן? אז כמו של, אני לא רוצה שמישהו יעבור עם M16 וירסס אחרים ברחוב, אז אני גם לא רוצה שמישהו יעבור עם נגיפים מסוכנים וירסס אחרים ברחוב. אז מכאן, אגב, אני חושב שאפשר באמת לראות בניהול המדינתי את הקורונה, את כל הכשלים שהמדינה כושלת בהם כשהיא מתערבת בכסף של אחרים, זה ברור. אבל כמו שבביטחון, אני אומר, יש המון המון כשלים בתקציב הביטחון, אבל אני חייב את זה. אין לי ברירה ואני מוכן, אני אצטרך אפילו לנסות לקבל באהבה את השומנים שיש שם, כי ככה זה. אז אותו דבר גם לגבי קורונה, אי אפשר להתעלם מזה ולומר, הכל יהיה בסדר. כשהסכנה היא ברורה, כשהדברים הם דוחים, אז זה סיפור אחר. אז זה הרבה פעמים עניין של, אם רואים איזה ממש מול העיניים, אני לא יכול לצ... כן, לצ... מה אני חושב על התפיסה כאילו שהייתה מפוצה ארצות הברית, שאמרה כאילו... אנשים יראו שזה מסוכן, בשביל רוב מה ידבר, בלי שם שלא אמר להם. לא, אבל פה זאת הבעיה של פעולה נגד אחרים. אם זה מסוכן רק לעצמך, בסדר, אבל אם מבחינתך אתה בן אדם בריא, והסיכון לך הוא אפסי, ואם תסתובב, מה יקרה? בסך הכל תשכב חולה שבוע וזה, אבל אתה פוגע במישהו אחר בן 80 שהוא ייקח את זה וימות, אז פה אתה, לך לא אכפת לקחת את הסיכון, כן? כן, some human die, אבל זה סיכון שאני מוכן לקחת על עצמי, כמו בשרק. אז זאת הבעיה. ויש פה משהו שבעיניי בהקשר הזה, כן? מאז ומתמיד, אגב, זה תפקיד קלאסי של מדינות, הן היו עושות, כן, מלחמה במגפות, כן? הדבר שנקרא קרנטינה, שאתה נלחמו בדבר, במגפה השחורה, כל הדברים האלה, זה לא המצאה של המדינה המודרנית, מלחמה במגפות. מלחמה במגפות, סגרים והדברים האלה היו קיימים מאז ומתמיד. אז פה אני חושב שבהקשר הזה הליברטריאניזם האמריקאי קצת, גם בגלל המפלגתיות שם הגדולה, זה לדעתי הוא הלך קצת בקיצוניות רבה מדי. אני חושב